הנה, עוד וידאו התחלתי. יש פה מכל הגדלים, יש פה גורים גם. וואי, תראה את הגדלים, זה גדול, זה גדול, זה שבא מאחורינו. תאר במהירות הזאת בכיוון הזה. תשמע, אין עבודה ואין בתים. מי כמר? אין הולך פה. איתו מידע, אני קורא את צילוי אמירה. אין לי צילוי אמירה, אין לי מה לעשות איתם. אין לי מה לעשות איתם, אין לי מה להתקדם. אולי איפה שהוא נקרא, אתה מייחד שרת. שרת, אני כבר ראיתי. הנה, הנה. יואו. אתה מצלם? כן, כן. הראש של הארץ. הנה, הנה, הנה. איזה יופי. הנה, גם עוד אחד באים אלינו עכשיו. כן. נראה לי, טוב. אפשר להיכנס לסחוד איתם? לא, אתה תתפוס אותם, אתה אמור. לא יבואו אליי, אבל תראו. מה, יש לי סרטים פה, לנסון גיאוגרפיק אני חושב. אריק, תעשה לו ככה עם היד, אריק. לא, מה, זה כן, הוא הולך את החושב. אולי! הנה הוא בא! לקסי בא! לקסי! הנה הם הלכו לשם. הנה הוא בא, הוא בא מתחת. אולי אין פה מצד שני גם כן. איזה כאוי, איזה טורפת. איזה שם, גם עוד...